1933. ב-1933. אי אפשר להגיד שהם התחילו עם עליית הנאצים. הנאצים כבר היו בעלייה הרבה לפני כן. במידה מסוימת זה ליווה אותי מאז הילדות. למלא במוסיקה את הרגעים הדרמטיים של חיי, אבל מאז 33 זה נהיה ממש דיבוק. מקהלות, הרכבי ג'אז, תזמורות של בתי קפה, טנורים משתבחים, תזמורות סימפוניות. תלוי בנסיבות ובמצב הרוח. שעות הביקור הם בין 7 ל-8. אני גר בפרנקפורט, את מבינה? אני מבינה. נסיעה ארוכה להמבורג. הרבה עבודה באוניברסיטה. מתכוננים לבחינות. יש לך 10 דקות. עוד מעט מגישים את ארוחת הצהריים. אמא. ג'וני. ג'וני, תקשיב לי. תוציא אותי מכאן. עוד יום אחד פה. אני יוצאת מדעתי. תביא כיסא להלם. הלם, רחמי עליי. הלם לא כאן, אמא. אולי תביא כיסא לאשתך? זה לא הזמן ולא המקום לבדיחות בהם. אמא, את מדמיינת, היא לא כאן. היא לא עומדת על ידך. לא, את פשוט מבולבלת, זה הכול. תגיד לי, אתה מנסה לעשות ממני לגמרי משוגעת? לא. הלם, תגידי לו, מוכרח להוציא אותי מכאן. רחמי עליי. אמא, אמא. את היית מתרדמת. אי תפקוד של בלוטת התריס, תופעות לוואי. את רואה דברים. רגע אחד, הלן לא כאן? לא. את לא כאן, הלן? רגע אחד, אתה חושב שאני יוצאת מדעתי? אם אני יוצאת מדעתי זה רע מאוד. זה פשוט עושה אותך מבולבלת, אמא. רגע אחד, הלילה זה לא היה באמת. מה? אתה היית שטוי, הלמת על הדלת כל הלילה שיתנו לך להיכנס. סימיון. ג'וני, תתקרב אליי. מישהו מקשיב לנו? אין פה אף אחד, אמא. אתה לא קומוניסט! את יודעת שלא. אני אף פעם לא קיבלתי את המרקסיזם. חלקים ממנו כאלה... לא, אני מדברת אליך, בן. אתה לא קומוניסט! היטלר לא הולך להכניס אותך לכלא, המשפט שלך לא יום אחר הצהריים. שם אלוהים, אמא. תודה לאל, תודה לאל! אתה לא? אמא! ג'וני,
ג'וני, זה דפוק, אני מוכרחה ללכת הביתה, אני יוצאת מדעתי. אמא, את לא רואה. מה עם הבית שלך? עם הילדים ואלן אני לא אוכל להסתדר איתם. טוב, אני אוכל, אבל איך אני יכול לבקש מהילדים? ומאלן? ג'וני, ג'וני, תקשיב. מה? גם זה הדמיון שלי? מה, אמא? המקום הזה פה זה כיסוי. כיסוי! גברים באים לפה לפגוש נשים. האחות הזאת שם? בית החולים הזה הוא כיסוי לבית בושת. מה, לא? לא. אמא, תקשיבי. ג'וני, ג'וני, זה דפוק, אני יוצא מדעתי, אני מוכרחה לסדר. אמא, אנחנו רוצים שתהיה אצלנו שבוע או משהו כזה, אבל את מכירה את אלן. היא לא מסוגלת להגן את הבית גם כשרק אנחנו שם. את לא תהיי מאושרת שם, את אף פעם לא מאושרת שם, אמא. לא, הכי טוב זה לקחת 20 או 30 כדורים ולגמור את עצמי אחת ולתמיד. כן, זאת אפשרות. זה בניגוד החוק, אבל. העיניים שלי גמורות, אף אחד לא צריך אותי. אלוהים, בשביל מה נשאר לי לחיות בכלל? בשביל מה? שאלה קשה, כן. אפשר לעזור לך? כן. אני מחפש את הוועדה לחקר מחלות תורשתיות, או בחילי פולר. אתה טעית במסדרון, אני אראה לך איפה המשרד שלו. קר? פרופסור אלדר. זאת ועדה חדשה, אני אף פעם לא שמעתי עליה לפני כן. רק עכשיו הקימו אותה, הר פרופסור. יש לך פגישה עם האובר פירר? יש לי פגישה, כן. מקום נעים יש לכם כאן. פרופסור, זה היה אחד מאזורי המגורים המובחרים ביותר בברלין, שרלוטנבורג. אני אראה עם האובר פירר פנות.
מסתובב כמו סביבון, בן אדם. שב. תזמורות. אמורך להיות רופא מוריס. אני רופא, זו תגובה אוטומטית. באים אליי בתור רופא, אז אני רופא. תגיד, מה אתה רוצה? תגרור אותי לתוך הנוירוזה שלך. יש לי את שלי, תודה רבה. מוריס, איך אני יכול לבוא אליך בתור רופא? מציג בפניך את הבעיה שלי בתור החבר הכי קרוב שלי. החבר היחיד שלי. אני צריך להיות פסיכיאטר. תזמורות. מוסיקה כללית, לא רק תזמורות. פה ושם הפילהרמונית של ברלין. תקשיב, בישיבת הסנאט האחרונה הפילהרמונית ניגנה את הסערה מהפסטורלי. אתה מבין? תראה, אני רוצה להיפטר מהנוירוזה הזאת שיושבת עליי כל החיים. כן, אני רוצה לראות מה אני מסוגל לעשות עם ראש נקי. מה הוא מדבר? על מה האיש הזה מדבר? בני אדם לא הולכים לפסיכיאטר כדי ליישר את החיים שלהם עם הזרם. הם הולכים כדי לשחרר את עצמם מסבל. שמע, אתה מוכרח לספר לי, אני חבר שלך, ישו שבשמיים. נו, אני למשל, אם אתה רוצה לדעת, אז תהיה העצבנית שלי כרגע שמאירה אותי בפאניקה. כל בוקר, ב-4 בבוקר! לא יכול ללכת לאיבוד, אתה מבין? אני לא יכול. הכל קורה לי על רקע המוסיקה המחורבנת הזאת. זה הנאצים. ההיסטריה האנטי-יהודית. עכשיו הם הגיעו לאן שרצו. אולי זאת הביקורת התמודעת על הניתוק שלי מהמציאות. כל החיים שלי זאת הצגה מוריסטרה. זה לא יותר מדי פטפטת, אתה לא חושב? כאילו הכרת את התת מודע כמוני, שום דבר לא יותר מדי פטפטת בשביל הבן זונה הזה. ג'וני, תקשיב, זה מעניין לפעמים להקשיב למישהו אחר. אל תעשה מזה הרגע, אבל אני מקשיב. אני יודע. הנאצים פוליטיקאים. אני יודע את זה. פרופסור מלדר? כן. סליחה, אני הקדמתי קצת. אני אף פעם לא מצליח לתאם את עצמי לפגישות. אוברפילר בולר עסוק כרגע עם מישהו, הוא יתפנה לך תוך זמן קצר. זה בסדר, יש לי את הספר שלי כאן. אתה תצטרך לסלוח לי. היי היטלר. היי היטלר. פוליטיקאים הם אנשים מעשיים. אני יודע את זה, הם חיים בעולם האמיתי. בוא נשתה לנו קפה, מוריס, נשכח את הבעיות שלי. זה סקס, ג'וני. בטח סקס, הכל זה סקס. סקס זה מאוד מסובך, ג'וני. שמע, אם זו אימפוטנציה, אני מבין. לא נעים לבוא לחבר ולספר לו איך יש לך בעיה לפעמים להעמיד אותו. אולי פיתחת איזה טעם מיוחד, כדי לרצות כמו לרצות שיקשרו אותך, או אזיקים. זאת לא בעיה אם אתה יכול למצוא לך פרטנר עם עניין משותף או טרנסווסטיזם. אתה תתבלה כמה זה נפוץ, אולי יותר טוב שאני אפנה אותך למישהו. מוריס. אני אף פעם לא נמשכתי לאזיקים. אני מרגיש שאני צריך לשלם לך על כל מה שהדמיון המיני שלי הוא כנראה מוגבל. שמע. אני יודע עד כמה גרמניה תלויה במוח היהודי, בעסקים היהודיים. היטלר כבר השיג את כל הכוח שהוא צריך. הם בטוח ירדו מכל הקשקוש הגזעני הזה שהם היו צריכים לפזר כדי לזכות בעוד כמה קולות. הם לא יכולים להמשיך עם זה, אני יודע את זה, אבל אני לא מאמין בזה. סליחה, אני מפתח אובססיה, אני בפאניקה, תביט עליי. יש תרגע. נתן לך משהו לשתות. אתה צודק, כל הזבל האנטי-יהודי הזה, אתה צודק. זה פשוט בלונים באוויר להסיח את דעתם של ההמונים. אתה מבין? אני מבין ואני צודק, ואני מסביר לך. אבל אני רואה את הפחד שלי ממוקדת על זה. אתה שומע? למה אני פתאום רוצה לברוח לאנגליה או לשנחאי? שנחאי דווקא נשמע מעניין, סין. זה הבית שלי. אני אוהב את פרנקפורט, אני אוהב את כל הארץ המחורבנת. קח חתיכת תוגת גבינה, מוריס. אני גרמני. נולדתי כאן, תביט עליי. אני אפילו לא נראה יהודי. אולי אמא שלי עשתה את זה עם עיקר בווארי או אינסטלאט, אבל אני יודע. מוריס, אתה צודק, התוכנית הגזענית היא לא מעשית, הם ירדו מזה. אני יודע שאני צודק, לעזאזל. אני יודע, לא רוצה תוגת גבינה, זה הבית שלי. כל בוקר, לפני ארוחת הבוקר, אני מטייל בפארק, לאורך הנהר. מוריס, אתה צודק. מספיק. אם כבר מדברים על תספיק עם פוטנציה, אז יכול להיות שיש לי קצת. אני מספר לך מה אני מרגיש של פרנקפורט. מטייל לי בחוצות העיר בבוקר. מתבונן בנהר, בעצים, בבניינים הנפלאים, אגב. וואי, ישו. אתה פשוט גאה להיות גרמני. לגור בעיר הזאת. מטייל על יד הקתדרל. איש נחמד. אני אוהב אותו, אבל אני לא יכול להרשות לעצמי להיות מעורב בבעיות שלו. עוד כמה חודשים הם אולי ישברו לו את הפרצוף, אבל כרגע הוא בסדר, אז מה הוא מודאג? אני מתערב שלא אין שום בעיות במיטה עם אשתו. לי יש בעיה דחופה, הבעיה שלי לוחצת. מוריס, אתה צודק. זאת עיר נהדרת לגור בה. מה זה היה? עוד פעם ביקרה אצלך איזו תזמורת? כן, קורה לי מפעם לפעם, אני מדבר לעצמי בפנים, זה עוד התמחות. עליי? פחות או יותר. רע? גם רע, גם טוב, מוריס. אתה יודע, הבוקר כשעברתי ליד הבית של גתה חשבתי עליך. איזה איש ג'וני הלדר. איש טוב, אני אוהב אותו. אתה יודע שגתה סרב לשלוח כסף לבטהובן כשהיה במצב ממש? גוסס. סרד מגתה, ג'וני. תקשיב, אז לא ידעתי על זה. בשבוע שהיטלר נהיה קאנצלר, יצא לי לעבור על כמה לירות בספרייה, מצאתי את המכתב הזה. בטהובן כותב לגתה, מבקש כמה מרקי, נואש. הולך למות. החזיר לא שלח לו פרוטה אחת, אתה מבין? פשוט התעלם.
אתה יודע מה קרה? פתאום תפסתי, ג'וני. היטלר ריבת את כל היחסים בינינו. חרבן את הידידות היחידה שהייתה חשובה לי באמת, זה לא טוב, ג'וני. כישלון, אני לא אוהב כישלון, כישלון מכניס אותי לפניקה, זה לא טוב. אני מקנא, לעזאזל, אני מקנא. מי, מוריס? אתה בטוח. אתה תוכל לחיות בפרנקפורט כל ימי חייך, בסוף תהיה רקטור. אני לא יכול לנחש על איזה קר אני אניח את הראש שלי הלילה. מוריס, זאת פניקה, סתם פניקה. כן, אתה צודק, לא הלילה, בשבוע הבא. מוריס, הסכמנו, הם מוכרחים לוותר על התוכנית האנטי-יהודית במשך הזמן, הם רוצים שהמדינה הזאת עושים להתקיים. אני יודע את זה, ואתה יודע את זה. השאלה היא אם היטלר הבן זונה הזה יודע את זה. זה מה שמדאיג אותי, זהו. שום נוירוזה. זה פשוט המציאות המחורבנת. בלילה שהנערה באה אליי הביתה, הפכתי את זה לאופרה. לפסוע בין חורבות הקרב של הלן בעוד יום בחייה. הלן הייתה שרועה מול האח, קוראת ביוגרפיה של טלמן. מצפה שאני אבשל את ארוחת הערב לילדים. זימנו אותך לכאן בתור יועץ, בתור חבר שאפשר לסמוך עליו, וגם בתור שם בעולם האקדמי. קראנו את הרומן שלך על החיים במעון לקשישים. אתה
אתה מעלה שם שאלות, שאלות מוסריות. מאוד מעניינות, הרלד. כמה מן המסקנות שלך מרתקות, עמוקות מאוד. הנושא היה קרוב לי מאוד באותו זמן. אלדר, תראה, אני שותה קפה כל יום ב-2:30. אתה תשתה איתי קפה? כן, בשמחה. מצוין. אני אסדר שיביאו ספר נוסף. בינתיים, זה מכתב שהייתי רוצה שתקרא. נשלח ישירות אל הפירר. מכתב בידי אביו של ילד נכה. תקרא. אפילו אשתך, הלן, ופרופסור אף רמז ממה שמדובר כאן בינינו, אסור שיגיע אפילו להלן. הוראה ישירה מלמעלה. אני ברור. בהחלט, אבל פירר. ג'וני, אני מצטערת. למה יש לך להצטער? לא אכפת לי לחיות בי סדר. אתה בא הביתה. בגילי, נכון? אתה בא הביתה מיום קשה בעבודה ואני יורדת עליך עם רחמים עצמיים. נכון. אתה לא צריך לסבול את זה, אני הופכת את הבית שלך למזבלה, ג'וני. תדעת מה, אחרי התן נתלבש על הבית וננקה אותו. אני מבקשת ממך, אל תקנה לי יותר את העוגות האלה, זה רק מגביר את הפינוק שלי ועושה אותי שמנה. אל תאכלי אותן. למה אתה עושה את זה? אני לא מצליחה אפילו לשמור על הילדים האלה שלך. ג'וני, אבא שוב צלצל. פסיכיאטר בהביוריסטי. מאבד פציינטים על ימין ועל שמאל, הפרוידיאנים היהודים. עכשיו בסדר? היטלר הגיע. הוא רוצה לשוחח איתך. הוא אומר שכבר עבר הזמן להיות צדקני ויפה נפש. בשביל הילדים ובשבילי אתה צריך לעשות החלטה ברורה ולהצטרף לנציונל סוציאליסטי. עם העבר הצבאי שלך הם יקבלו אותך בזרועות פתוחות. במעשה הוא שמע ממישהו מאוד גבוה שגבלס קרא את פאוסט וגטה בוויימר שלך. חשבתי על היטלר בדרך הביתה. צודק. אתה לא תגיע לשום דבר באוניברסיטה אם לא תצטרף למפלגה. אבא אומר שאתה עלול אפילו לאבד את המשרה שלך. תקשיבי, את לא עוזרת אותי, את מבינה מה שלא יהיה. את והילדים, עם כל חיי. כן, אני יודעת. אני יודעת את זה, יקירי, אני לעולם לא אעזוב אותך. אתה לעולם לא תעזוב אותי. במשרד שלי היה קשר ברור עם העובדה שהיא באה לראות אותי. אתה מבין? כן. זה מה שקשה לי, דוקטור. למצוא לזה קשר עם החיים שלי. פאוסט. בעצם כל מה שלומדים בספרות, אבל בייחוד גטה.
הוא הסופר הכי גדול של גרמניה. משהו לא בסדר אצלי. ספרי לי קצת על הצרות שלך במקום שבו את גרה. אתה רואה? זה מגוחך. נראה לי שמה שקורה אצלי במאורה זה ממש עמוק, חשוב, ומה שקורה בפאוסט בנאלי. שטוח. איך אני חולמת לקבל תואר עם גישה?